טוב, אז חבר'ה, לא יודע כמה זמן אני כבר מקליט, ששמעתם שקט. עכשיו, אני בסרטון הזה עומד לעלות לדעוף 2 עם מורטיס. סליחה אם אני מדבר איתכם, אני פשוט מתרכז במשחק. וואו, כמעט עוד רגע, פשוט עוד רגע הייתי מנצח את זה. האינטרנט שלי יהיה חלש. טוב. טוב חבר'ה, בינתיים שאני מפסיד, אני רוצה להגיד לכם משהו. חבר שלי, יונתן, שאתמול העליתי את הסרטון שלי, שקניתי את מורטיס הזהוב, הוא אמר שדיברתי יותר מדי וזה, אז היום אני עומד להראות לכם את המשתמש שלו, כדי שתגידו אם יש לו זכות בכלל להגיד. סתם. ממש טוב, אולי אני אזמין אותו בסרטון אחר, אני אזמין אותו לשחק איתי. אבל, בינתיים, הפסדנו. באמת לי סרטון טיפה ארוך. אוקיי. זה יונתן, חבר שלי. הוא השיג את זה. כן, הוא השיג את הבאת סוף סוף. שהוא רוצה כל כך. בוא נראה איזה מקום הוא מקום אחרון. הוא ממש טוב, הוא הכי טוב עם דרב ולורי. הוא טוב מאוד. והנה, עלינו ל-22 900. ירדנו, אבל בואו נראה לכם, אולי הוא פה במקום עם בולרים עם לרי ולורי. נראה. לא שאני רואה. לא. המטרה שלי בינתיים זה להעלות את מורטיס למקום ראשון בארץ. יש עוד דרך ארוכה. עכשיו בוא נמשיך את המשחק. טוב חבר'ה, אם אתם לא יודעים מה שאמרתי בסרטון הקודם, אני מאוד מקווה שיקרה שבסרטון הקודם אני אמרתי שאם אני מקבל 50 לייקים לסרטון של נראה לי חלק 2 או חלק 1, אני ואח שלי ינאי
ששתינו קנינו בשתי חלקים שונים את לילי. אנחנו מעלים אותה לדירוג 20 ומעלים אותה לכוח 9. אני מאוד רוצה שזה יקרה. ותגידו לי אתם בתגובות, מה אתם מעדיפים? מורטיס עם כובע או בלי כובע? כי אני מאוד מתלבט. וואו, וואו, וואו. פו. טוב, הקולט הזה לא זז. הוא חסר תועלת. טוב. אוקיי. קדימה. ארבע באותו מקום. אין זה לברוח. לא ראיתי את זה נענמק. ניצחון. וואו. פשוט טוב מאוד. אני רציתי לעלות לזהוב 2 עם חבר שלי, אבל הנה זה. זהוב 2 עם מורטיס. מטורף. איזה יפה. זהוב 2. סמל, שחקן. בואו נראה את זה. בום. נחליף את הברוק הזה למורטיס. אז
אז תודה רבה שהייתם איתי עד עכשיו. אז שבת שלום שיהיה לכולם, ויאללה. רגע. לא, יונתן איתי, לא. טוב, אז תודה, יאללה, ביי.